חכמים השאירו סימנים מתי אנחנו מתקרבים וממש ממש קרובים לגאולה שלמה לישועה. הנה הנה הגיעה השעה, חוצפה יסגה ויוקר ימיר, כן הכתובת על הקיר, הגפן תיתן פריאה והיין ביוקר, הכחול יהיו על הבוקר, לפני דקה או שתיים. ועל מי יש לנו להישען? רק על אבינו שבשמיים. ועל מי יש לנו להישען? רק על אבינו שבשמיים. ומתיהן נהדרת וכבר לא עושים מזה סרט, נערים ילבינו פני זקנים וזקנים יעמדו מפני קטנים אפילו שעה או שעתיים. ועל מי יש לנו להישען? רק על אבינו שבשמיים. ועל מי יש לנו להישען? רק על אבינו שבשמיים. כאן לא שקט במשפחה שמישהו יזמין משטרה, כי הבן אין אב אליו, בת כמה באימה וחלה בחמותה. אוי לאותה בושה, פני הדור כפני הכלא, כי אין מנהיג ואין מורה דרך.